תחשבו שנייה אחת, מה היה קורה לנו אם היינו מתחילים להיות לוחמים? אני רוצה להגיע למטרה, רואה את המטרה, לא אכפת לי מה יש בדרך. אריה, כשהוא רואה פיל, מי נותן לו את הדרייב הזה לטרוף את הפיל? דבר אחד רק, הוא רואה סטייק פיל בתוך הפה שלו. לא אכפת לו כמה הפיל שוקל, הפיל שוקל 20 אריות. פיל יקר שלי, תחשוב שנייה אחת פעמיים, האריה הזה שוקל אולי 5% ממך. תעשה עליו ככה איזה קווץ' קטן, תמשיך ללכת הלאה בלי להסתכן. הפיל, מה הוא רואה? הוא רואה אריה. הוא מפחד. הוא לא יודע מה היכולות שלו. הוא חושב על היכולות של ההוא. מה אכפת לך מה יש? תהיה אריה, תראה מטרה, תרבוש אותה. נגמר הסיפור. אני כל כך נפגש בכל כך הרבה אנשים שאומרים לי, עברתי חיים קשים, וההורים שלי, ואבא שלי בגיל קטן עזב אותי, וישב בכלא, ואימא שלי ככה, וסבתא שלי ככה. סיפורים יפים, אמיתיים. אבל למה אח שלך, עם אותו מצב, נהפך להיות טיל בליסטי, ואתה מתמסכן, ואני אחר, והעיפו אותי מהישיבה, ולקחו לי, ועשו לי, וגנבו לי? מה זה יעזור לך, המסכנות הזאת? אנשים אוהבים להתמסכן, שתדעו לכם את זה. זה כיף להתמסכן. פעם ישבתי עם גיסי, בחור מאוד חכם, ודיברתי עם מישהו שהתמסכן לי. אמרתי לו, אתה לא מסכן, אתה גיבור, אתה יכול, אתה תנצח. והוא ממשיך להתווכח איתי, הוא כמעט שכנע אותי שגם אני מסכן. אז גיסי אומר לי, דוד, אתה לא בסדר. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, הדבר היחיד שיש לו בחיים זה המסכנות שלו. גם את זה אתה רוצה לקחת לו ממנו? תשאיר אותו שיהיה מסכן, הוא אוהב את זה, הוא נהנה מזה, שיהנה. אבל זה לא נכון. זאת אומרת, הוא כנראה בשביל זה נכון, אני לא יודע. למה להיות מסכן? הרי עם הכלים שיש לך, שבורא לא נתן לך, אתה יכול לכבוש את העולם. אתה יכול להגיע לאיפה שאתה רק רוצה. צריך רק להיות חכם, להבין שהתוצאה היא לא בידיים שלך. אתה רוצה להגיע למקום מסוים, את המחשבה הזאת בורא העולם נתן לך את הזכות לחשוב עליה. אם הוא נתן לך את הזכות לחשוב עליה, הוא רוצה שתגיע לשם. מה הוא רוצה ממך? כי תצא למלחמה. הוא נתנו השם אלוקיך, אני נותן לך, בורא, אני נותן. אבל צא למלחמה, אחי היקר. אל תגיד, יש לי ביטחון בהשם. איך אני אוהב שאנשים אומרים, יש לי ביטחון בהשם ומחלל שבת. איך אתה יכול שאתה פותח בהשם? עכשיו, אין כוח לצאת לעבוד, אין כוח לזה, והוא מחלל שבת בכלל. אז מה פירוש ביטחון בהשם? הפירוש הוא עצלנות, הוא מתעצל. למה? כי אם אתה באמת פותח בהשם, אז איך אתה יכול לבגוד בו ביום הכי קדוש שלו בעולם? עכשיו, כשאתה רוצה לצאת לעבודה, מה אתה חושב? בורא עולם שולט על העולם, מלוא כל הארץ כבודו. אין כוח בעולם שיכול להרע או להטיב לי, זולת גזרתו יתברך. זאת אומרת, אתה מבין, אתה מכיר, שבורא עולם, הוא מנהיג את העולם. זה מצוין. אם ככה אתה מבין, ואתה חי את זה, אז התוצאה גם, הסימפטום של ביטחון בהשם, לקיים את המצוות, ולהיות זהיר, להיות ירא שמיים. אבל אם אתה באמת לא בוטח בהשם, אז מה אתה אומר? השם יעזור, הכל משמיים, הכל משמיים. זה לא אמיתי, זה לא נכון. קום על הרגליים, תתחיל להילחם. טלפונים, אני רוצה בחורה ככה וככה, אני רוצה בחור ככה וככה. שלום, אין לי עבודה, אני רוצה עבודה. תתחיל לעבור כל יום שעה, תעשה לך פוגרם, תעשה לך תוכנית, אני הולך עכשיו למקום הזה, למקום ההוא, אני אדבר עם ההוא, אני אשאל את המומחה הזה איך מוצאים עבודה, אני אלך לעשות קורס. תעשה משהו בשביל שתצליח להגיע לאותו מקום. כל הדברים קטנים, שמדברים על בורא עולם, שמדברים על אמונה בהשם, שמדברים על ביטחון בהשם, שזה מרגיע את האדם, שזה כמו 1,000 פסיכולוגים, אז תלחם על זה גם. מה תעשה? תחשוב על איזה ספרים אתה יכול להתמקד בשביל לבטוח בהשם. תחשוב על איזה ספרים אתה יכול להתמקד בשביל להיות אבא טוב לילדים שלך. לפעמים לך, אתה עצבני. את מכיר את האנשים שאומרים, ככה אני. מה זה ככה אני? מה, אתה סוס? סוס? ככה הוא. הוא רואה סוסה? אם הוא לא מסורס? הולך לסוסה. פעם רכבתי על סוס. אולי מסורס הסוס הזה. נדרתי איתו. פתאום הוא ראה סוסה. עשיתי סלטה כזאת, אני לא אשכח את הסלטה הזאת בחיים שלי. למה הוא לא ראה אותך בעיניי בכלל? כי הוא סוס, אין לו הבנה, אין לו בחירה, הוא לא יודע לעצור את עצמו. אתה אבל בן אדם, מה זה ככה אני? תשתנה, תלחם, תהיה אבא טוב, תהיה בעל טוב.